את שמך אברהם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך, והפרתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים, ומלאכים ממך יצאו. והקימותי את בריתי ביני ובינך ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם, להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך. ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם, והייתי להם לאלוהים. ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. זאת בריתי אשר תשמרו, ביני וביניכם, ובין זרעך אחריך, הימול לכם אברהם.